לכם על שחזרתם. שר האוצר משה כחלון איתנו. חשוב שתדע, אני מרגיש צורך לידע אותך, דברים השתנו בתקשורת מאז הפעם האחרונה שהיית כאן, והשיטה שלך להיות צ'ארמר כזה וחלקלק ולמרוח אותנו עם מילים יפות ולעבור מהר ממספר למספר כדי שבסוף נתעורר ונגלה שדפקת אותנו, גברים משלמים היום על דברים כאלה, אתה לא... אתה לא יכול לעשות את זה היום. אדוני, אתה הבטחת שתשמור על מערכת המשפט מפני הצעות החוק האנטי-דמוקרטיות, ואתמול בוועדת הפנים אפשרת שחוק ההמלצות הוא יחול רטרואקטיבית גם על החקירות של ביבי, מה שמאוד יעזור גם לביבי וגם לאשתו שרה וגם לבן דוד שלו שמרון. לזה התכוונת בקמפיין נטו משפחה? זה היה... בשאלה הראשונה כבר אתה היית. אז עכשיו אני אסביר. בבקשה. החוק הזה מדבר, הוא מפריד את התקופות לשתיים, מהיום והלאה ואחורנית. חקירות מתנהלות מדברות גם על חקירות ראש הממשלה. זאת אומרת, שהיועץ המשפטי לממשלה, שאני סומך עליו, ואני סומך על יושרו במקצועותו, יכול להכריע לגבי המלצות בעבר, ואני חושב שזה מצוין. שמרנו על מערכת המשפט, ממשיכים לשמור על מערכת המשפט. רק בשבוע שעבר הצלתי את מבקר המדינה, את המוסד של המבקר, לא את המבקר, מחוק מטורף. של סמוטריץ'. של סמוטריץ', כן, שיכל לרוקן, כבר לא היה לנו מבקר המדינה. אבל זה הכל חוקים אישיים. זה סמוטריץ' נגד מבקר המדינה, כי מבקר המדינה חוקר אותו. וזה ביבי נגד המשטרה ונגד הפרקליטות, כי הם חוקרים אותו. ומה זה חשוב ההתפלפלויות האלה? הרי מרגע שזה הפך לסמל, החוק הזה, לסמל, שמצד אחד שלו יש את בני בגין ומנדלבליט ושי ניצן והמפכ"ל, ומצד שני ביבי וביטן ואמסלם, אז ברור איזה צד לקחת, ואת כל ההסברים, כמו שאומרים, תשמור למשפט. ואגב, אם יבקשו ממני המלצות למשפט הזה שלך, אני אפרסם אותן בשמחה. כי היה פה צד נכון וצד לא נכון, ועכשיו אתה עשית את זה ומתבחבש בתוך ההתפלפלויות המשפטיות כבר יומה. התשובה היא לא. התשובה היא לא. מה שהתחייבתי קרה. תנסה להפוך את זה ליאור כמה שאתה רוצה. התחייבנו שזה יחול גם על חקירות שמתנהלות כרגע, וחקירת ראש הממשלה מתנהלת כרגע. על הרקע הזה היועץ המשפטי לממשלה, תהיה סבלני, היועץ המשפטי לממשלה יכול לקבל את ההחלטה כמו בעבר, אם הוא מקבל המלצה או לא מקבל המלצה. מה הרווחת מזה שהצבעת ככה? אתה כבר יומיים מסביר את ההצבעה הזאת. מה הרווחת? למה אתה מתקפל ככה בפני ביבי? עוד פעם, תשמע, אתה לא... מה המקסימום שיקרה? תלכו לבחירות? זה קטן עליך, הרי אתה כבר הזכרת את השלטים, כל הארץ מלאה, הצטלמת על הפוסטר, יש לך סיסמה. אגב, מה זה אומר? מה זה אומר נטו כחלון? זה כמו ברוטו כחלון רק בלי עמוד שדרה? מה? אמרתי לך, תנסה 200 פעם להפוך את זה לאור, זה לא יעזור לך. זה לא יעזור לך. אתה, יש לך, אתה ראות ואתה מתבטא יפה, אבל אתה לא יכול לשנות עובדות. אתה יכול לשנות נוסח, עובדות אתה לא יכול לשנות. האירוניה בזה שאמרת שאני ראות ומתבטא יפה, אבל לא יכול לשנות עובדות, it takes one to no one, אתה יודע. אז אוקיי, זה לא יעזור שום דבר. מה שאמרנו קרה. אתה אוהב את ביבי, אתה לא אוהב את ביבי, אתה מצליחה להפיל אותו עכשיו, זה לא ענייני, אני לא צריך להפיל את ביבי, אני צריך להיות נאמן לדברים שאמרתי, וזה מה שאמרתי. וכל היתר זה גיבובים של כל מיני אנשים שאתה יודע, רוצים להגיד את מה שמאווה נפשם. קודם כל, אתה יודע שאני אוהב את ביבי. הוא ראש הממשלה של כולנו, ובחרנו בו 4 פעמים. אתה לא שם לב מה קורה? אתה לא רואה את האווירה שיוצרת הממשלה הזאת, שאתה חבר בכיר בה? אתה לא רואה את ההתאמרות בבית המשפט, בתקשורת, בפרקליטות? אתה מוכן להגיד לי על הצעת חוק אחת שעברה נגד בית משפט עליון? אחת. לא, אני אומר דבר אחר. רגע, למה? רגע, אתה אומר... אני אומר לך לא, אני אומר דבר אחר. אני אומר שיש אווירה ציבורית. יש אווירה ציבורית, אין מה לעשות. ראית את התחקיר של עובדה בשבוע שעבר? אני ראיתי, ואני גם חבר בוועדה לבחירת שופטים, אתה יודע. אבל אני רוצה לומר לך, ראית ואווירה וארומה וריחות, הכל בסדר. אני שואל אותך שאלה. תן לי חוק אחד. אני הכנסתי לממשלה... עונה לך. אתה מנהיג פוליטי. אתה רוצה את הקול שלי. אתה רוצה את הקול של הקהל פה באולבן. אתה רוצה את הקולות של הקהל בבית. כשאתה מנהיג פוליטי כל כך חשוב, ותפקיד כל כך חשוב בממשלה, וזאת האווירה שהממשלה יוצרת, למה הצבעת אתמול כמו שהצבעת? אז אני אומר לך שהצבעתי בדיוק מה שצריך להצביע, בניגוד למה שאתה חושב. ליאור, אין לי שאתך הסכם שאני חייב להצביע כמוך. ואין לי שגם התחסכים... היי, אני לא מצביע, אני לא אגיד לך, אני לא מעמדת הפנים. אני לא יודע, אתה לפחות לפי מה שאתה מנסה לתאר פה, כאילו לא רק שאתה מצביע, אתה גם מנהל את ההצבעה. אז אני אומר לך... היי, זה כי אני אשכנזי, זה נראה לך ככה.
אז אני אומר לך, ליאור, תתעשת, תקרא את החוק. לפני שאתה מגיש אותו לטלוויזיה, לצופים שלך, תקרא. קראתי, נו, אם היועץ המשפטי... אתה לא קראת, אתה לא קראת. אם היית קורא... אותי, אם היועץ המשפטי יבקש, אז מותר למשטרה ללחוש על אוזנו, בלי שזה יובלח. אז למה? למה אי אפשר לצטט באופן מדויק? פעם אחת מותר גם לכם. בבקשה. מותר לך גם לדייק. תשמע, זה לא אבון, זה לא עבירה על החוק. תדייק. בינתיים זה לא עבירה על החוק. לך תדע איך יהיה כדאי לך להצביע בשבוע הבא. היועץ המשפטי רשאי לבקש את ההמלצות. בנושאים, איפה? רק בחקירות שמתנהלות, זאת אומרת, של ראש הממשלה. עכשיו, לא יעזור לך כלום, כמה שלא תדבר, גם אם נשב פה תוכנית הזאת עד מחר בבוקר. ראש הממשלה חשוף בפני ההמלצות, בניגוד למה שאתה אומר. אז לא טעית בהצבעה אתמול. לא טעיתי בהצבעה. מצוין. אפשר לעבור? דרך אגב, בני בגין עבר... בני בגין עבר מהתנגדות להימנעות בגלל התיקון הזה. אני חושב שהוא גם יכול להצביע בעד. אין פה שום דבר. הלאה. הלאה. הבמה שלך. אני לא בטוח שאתה רוצה. הלאה, רוץ. יכול להיות שתתחרט כשנגיע לנושא הבא. לא, מתחרט. אבי גבאי. אני ראיתי אותך אומר שאתה לא תשב בממשלה בראשותו. אני מאוד שמחתי לראות שפתרתם את הריב ביניכם ואתה תשב בממשלה בראשותו. מה? בואו נפתח את זה. מה קרה שם ביניכם אחרי שהוא עזב את מפלגת כולנו שהקמתם ביחד? כי הריב הזה הוא לא עושה לכם טוב, לשניכם. זה הרי ברור שעשיתם ביניכם את החוק הזה בין בני זוג שלא הולכים לישון כועסים. הם עשו, כי ברור שאתם עדיין כועסים לפי כמות השטויות ששניכם דיברתם מאז שנפרדתם, אתם מאוד עייפים. אוקיי, לענייננו, אני רואה שאתה בא, זה צלול חבל על הזמן. אז אני רוצה לומר לך. אני רואה שמי שמדבר שטויות הכי הרבה פה באירוע זה אתה. למה? אבל רגע, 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 אבל אתה כנראה במצב רוח טוב. בבקשה. שנייה. אבי גבאי היה שר במפלגתי, פרש, אני גם פרשתי ממפלגה, לא קרה שום דבר. יש לי תפיסות עולם מסוימות, אני חושב שמפלגת עבודה היא מפלגת שמאל, כרגע שמאל. אמיתית, אני לא מתכוון לשבת בממשלת שמאל, ולא עושה שותפות עם ממשלת שמאל, בזה נגמר האירוע, אתה יכול להמשיך. יכול להמשיך, אתה חושב על שטות נוספת? נו, סג, תדפדף. אני נותן לשקט לדבר. תגיד לי, לומדים את זה בבית צבי? אני לא למדתי בבית צבי. אז איפה למדת? באוניברסיטת תל אביב. אה, כן? ושם למדת לעמוד ככה? מה למדת? קולנוע, משחק, מה? משפטים. תואר שני במשפטים, מה יש לך? זה היה הבניין הכי קרוב לחניון. וזה כמה שלמדת בשביל תאריך. אתה תשב בממשלת אבי גבאי אם זה מה שיהיה אחרי הבחירות. התשובה היא לא, תמשיך הלאה. הקלטנו את זה? בוא נדבר על כסף. תוכנית נטו משפחה. והקצבאות הנכים שהעלית, ועל התוספות להתנחלויות, ועל מחיר למשתכן, ועל ביטוח הסיעוד הממלכתי, ותמיד שיחות עם שר האוצר הן נגרעות לנתונים שהצופים לא מצליחים לעקוב אחריהם, אז בוא נעשה את זה פשוט, ממש ברמה של סיפור ילדים. אתה מעדיף להיות סבתא שבישלה דייסה ונתנה לזה, ולזה, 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 או שבוא נגיד את האמת, זה מעשה בחמישה בלונים שיגמר בלא נורא השר כחלון, זה סופו של כל בלון. מה? מהכיס שלנו שאתה מחלק ככה לכולם. אני מטפל באוכלוסיות שהוזנחו בשנים האחרונות, לשם זה הגעתי בסיבוב השני לפחות, לטפל באוכלוסיות האלה, בסיעוד, מיליון קשישים שהיו מופקרים, בנכים, שאז עכשיו הם כאילו 100-200 מיליון, נתנו להם 4.2 מיליארד, ובנטו משפחה, ובחיילי חובה שלנו את 50% את השכר. ובהתנחלויות שהוספתם עוד 800 מיליון שקל. חוץ מהנכים, הנכים זה 4 מיליארד ו-200 מיליון תוך 3 שנים, תשלום ראשון לדעתי 850 מיליון שקל, נקודות זיכוי למשפחות צעירות עוד מיליארד ו-700 מיליון שקל. שינוי סדרי העדיפויות. תוכנית צהרונים, 900 מיליון שקל. למה אין קצ'ינג כל פעם כשאני אומר? תקציב הישיבות, אתם העליתם אותו לשיא של כל הזמנים, זה מיליארד ו-225 מיליון שקל, ביטוח סיעודי ממלכתי, מיליארד שקל בשנה. כמה? מיליארד 700. 700. מחיר למשתכן, 3 מיליארד שקל. 7. אתה נותן לכל אחד כמה כסף שהוא רוצה, אתה מתקפל כל כך הרבה שאתה אשכרה יכול לגור בדירות שאתה משווק. כמה כסף אתה מרלק לכולם? אנחנו מעבירים כספים לאוכלוסיות שנזנחו שנים.
ואני לא מהאנשים שמעביר את זה לפעם הבאה. הנכים לא עודכנו הקצבאות שלהם מ-2003. הסיעוד, עוד רגע מיליון איש היו ברחוב, קשישים מבוגרים ששילמו כל החיים. חיילי החובה שנים לא העלו להם את השכר באופן משמעותי, העלינו להם אותו ב-50%. אלה אוכלוסיות שהוזדחו. עכשיו, אל תשכח, אבא של החיילים ואמא של החיילים עובדים ומשלמים מס הכנסה. הקשישים הסיעודיים, הם וילדיהם ומשפחיהם שילמו כל החיים מס הכנסה. אני לא נגד. אתה נגד. לא. אתה נגד. לא. אתה אנטי-חברתי, אנחנו מכירים את זה. אז לכן... אני אנטי-חברתי בחיי הפרטיים. אתה קפיטליסט רדום, אנחנו מכירים אותך. לא יעזור כלום, אני אעיר. יש פה מהלך חברתי, אני הגעתי על תפיסת עולם חברתית. אבל איך זה חי יחד עם הורדת מיסים? אני שואל אותך, זה חי... איך גם וגם אני שואל אותך. רק הגירעון, אתה ככה, כל הדברים האלה שאתה עושה, בזמן שהגירעון עומד על 740 מיליארד שקל, רק תשלום הריבית עליו זה כמה, זה 38-39 מיליארד שקל בשנה. אני מבין שאתה כמו רונלד רייגן, אתה לא מודאג בגלל הגירעון, כי הגירעון מספיק כדי לדאוג לעצמו. לא, לא. אז אתה רואה, עכשיו טוב שאמרתי למדת משפטים, אני מבין שלא למדת כלכלה. לא, לא, זה בסדר. אם היה לכם ספק מי האשם בבעיות הכלכלה של ישראל. אז תראה, חוב, אתה יודע מה המושג? חוב תוצר. כן. חוב תוצר, זאת אומרת חוב ביחס לתוצר. התוצר שלנו... אני רואה שאתה הולך על ההצעה שלי לעשות את זה ברמה של סיפור ילדים. כן, אתה לא מצליח לדבר, להבין, אתה לא מבין את זה. אז לאט לאט, אני יודע. לאט לאט. יש לי כאלה אנשים ש... טיפשים, אין מה לעשות. לא טיפשים. לא, לא, איטיים, איטיים. אני רק רוצה להגיד שיש פה אשכנזי אחד באולפן ומתנסים עליו כרגע. מה הוא בוחק? בבקשה, תסביר לי שאני... מה הוא בוחק? אבל תן לי להסביר לך. סותם, שותק, דבר. אתה יודע, תקשיב. חוב נמדד ביחס לתוצר. זאת אומרת, גם אם אתה בבית חייב 1,000 שקל והשכר שלך הוא 2,000, זה לא נורא. אבל אם אתה חייב 2,000 והשכר שלך הוא 2,000, זאת בעיה או חלילה 1,000. חוב נמדד לפי יחס. יחס חוב תוצר. פעם הבאה תקרא בגוגל, יש כזה גוגל, תקרא, תבין מה זה. עכשיו, היחס חוב תוצר מהנמוכים בעולם, מהנמוכים בעולם, ובשנות כהונתי, שנתיים, הוא רק יורד. זאת אומרת, אנחנו גם מכסים את החוב, והיום אנחנו בסביבות ה-62%, שאני קיבלתי את זה הרבה יותר, ואנחנו מורידים. לכן יש פה התחשבות מלאה. גם חוב תוצר אפשר להוריד בשתי דרכים. או לשלם חלק מהחוב, או לעלות את התוצר, אז האחוז יורד. אתה מבין? ברגע שאתה מעלה את התוצר, אני מבין, כי אתה לא מבין. אני סופר כי אני מבין, לא כי אני לא מבין. ממש, אני אגיד לך מה אני לא מבין. אני אגיד לך מה אני לא מבין. איך יכול להיות שפתאום יש שר אוצר שיכול לחלק לכולם? שר האוצר הזה... ויושב פה ומשכנע אותי שזה לא בגלל שיקולים פוליטיים, פופוליסטיים, אלא פתאום אתה הראשון שמבין כלכלה. לא, אני לא הראשון שמבין כלכלה, אני בראשון ש... לא הראשון, אני הגעתי עם תפיסת עולם ברורה. כל הזמן תפיסת עולם אמרה לתת לאלה למעלה, כמוך, לעשירים, וזה ירים למטה. אני אמרתי לא. אז אנחנו נותנים לחיסכון לכל ילד, ילד שנולד כבר מקבל כסף, הורדנו מכסים, הורדנו מע"מ, הורדנו מיסים, הורדנו קצבאות קשישים, מקבלי הבטחת הכנסה. עכשיו אנחנו מוסיפים לכל האנשים, אנחנו מצמיחים את זה מלמטה, נותנים בקבוצות החלשות, ולך אני אומר, יש קצת אנשים במעמד החזק ביותר שלא כל כך מחבבים אותי. אם אתה לא יודע, אני יכול לתת לך כמה שמות שלא מחבבים אותי בגלל המהלכים האלה. זאת תפיסת עולם חברתית. צריכים לעזור למי שצריך עזרה. לא צריך לעזור למי שלא צריך עזרה. ולכן אני גם רוצה שאתה תציין שהנתונים של מדינת ישראל, הגירעון כרגע שאני יושב איתך פה, יושב על 1.7, כן. 1.7, שזה נמוך ביותר. האבטלה רק בשפל... רק מזכיר את תחילת דבריי שאתה... סליחה, האבטלה... היום גברים נאנשים, אבל מספר אחרי מספר ולא... אבל... לא, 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 לא. אבל אתה ריבוני על זה שאני, גם אם אני יודע את המספרים, ואתה יודע שאני יודע, אני לא עכשיו אתרחן לצופים שלי. אז למה אתה לא אומר? למה? נטו משפחה לשנתיים זה ממומן. אחר כך אין שום תקצוב לדבר הזה. זה לא נכון. אלא? אני אסביר לך. ברגע שיש לך תקציב 17-18, אתה סוגר, ואחר כך אתה עושה תקציב 19, אתה מממן את זה 19. אני מבין שאתה בונה על זה שאתה כבר לא תהיה שם. עכשיו, לא נכון, עכשיו אני עושה תקציב. מאיפה ליברמן רוצה עכשיו, למרות ההסכם שלך עם שר הביטחון בוגי יעלון, שר הביטחון ליברמן רוצה 4.8 מיליארד, ביבי רוצה יותר לתקציב הביטחון. אבל למה אתה תלוי כי לא יישאר כסף למטרות האלה, אנחנו צריכים לבחור בין תקציב לתרופות לבין שמירה על החיים שלנו. בגיל 70, פתאום מדינת ישראל תגלה מה זה להיות קשישה במדינת ישראל. זה מה שיקרה. זה יתפוצץ הכל, זה לא יכול להיות. תגיד לי, מקביסט, למה אתה לא מתנסה? כל פעם שאתה מרגיש שהתשובה היא טובה, אתה מיד קוטע אותי. זו חוכמה מאוד קטנה, דרך אגב אני מכיר את זה גם ממקומות אחרים. מביבי. לא, דווקא ביבי לא. ביבי נוטה לדבר וביבי מקשיב.
כשאתה מדבר על צהרונים, אכן הם תקציבו 17-18, כי יש לנו תקציב 17-18, ואנחנו עובדים כרגע על תקציב 19, וזה כמובן יתוקצב כמו יתר הדברים. לגבי הביטחון, יש למדינה הזאת צרכים. כרגע אנחנו יש לנו תרש ולא מתכוונים לזוז ממנו. לא תהיה תוספת? לא, לא צריכה להיות תוספת. אלא אם יקרה פה משהו חלילה מז'ורי. כמו הצבעה בוועדת הפנים של הכנסת. לא, לא. יהיה פה משהו, אבל באופן עקרוני לא צריכה להיות שום תוספת לתקציב הביטחון, אלא אם נשתכנע אחרת. נכון עכשיו שאני יושב איתך, ואני מניח שגם בהמשך, ואחרי שלושה דיונים עם ראש הממשלה ושר הביטחון, אני חושב ש... וגם אני חושב שהצבא מאוד מרוצה מהתוכנית הרב-שנתית שקיימת. מצב של הביטחון שלנו, של הצבא, הוא טוב, ואתה יודע, תמיד נדאג לו. לא נזניח את הביטחון. אם זאת הדאגה שלך, דרך אגב. אחת מהן. אחת מהן. אני מאוד מודאג. אני יודע, אני מכיר אותך, אני מכיר אותך. אחת הדאגות שלי זה שאתה הולך על צעדים פופוליסטיים. ואתה נותן, אי אפשר, באמת, הנה, אני אגיד למצלמה כמו שאתה רוצה. הוא נותן למי שצריך, וגם לנכים, וגם לחיילים המשוחררים, אבל אתה הולך איפה שקל. אתה זורק קצת סוכריות למי שמגיע, במקום לטפל בבעיות השורש של החברה ושל... אין בעיית שורש של המתן. מגזר הערבי, ההתחלויות, להכניס את החרדים למעגל העבודה. פעם אחת תכניס את החרדים למעגל העבודה, הם יישארו שם לתמיד, הם לא יעזבו. ראינו השבוע מה שווה ההתפטרות של ליצמן. עובדים, עובדים, גמרנו. יפה. עכשיו שאלה, אתה יודע כמה כסף נתנו למגזר הערבי עכשיו רק בתקופתי? הודעתם שתיתנו. נתנו, כספים עוברים. מה זה הודעתם? כספים עוברים. כן. כספים עוברים, מנצלים אותם עוברים. 15 מיליארד שקל, תוכנית שנקראת 911, שמדבר על תוכנית למגזר הערבי. 15 מיליארד שקל, שעד היום כבר מיליארדים יצאו לטובת התוכנית הזאת. ואתה לא יודע, על הכשרות לחרדים... כי אתם שופכים עוד ועוד כסף לבור בלי תחתית שנקרא התנחלויות. ואם לא היו עכשיו מיקרופונים ומצלמות, אז היית אומר את האמת של האנשים האלה לא יודעים סובה. וכמה שאתה תיתן, הם יוצאו עוד ועוד ועוד. כי במשמרת שלך תקציב הישיבות הפך להכי גדול בתולדות המדינה. הדרך היחידה, אגב, לתקן את הנזק, זה לתת לחרדים, הנה רעיון, את הכסף בהשטרות של רחל המשוררת ולאה גולדברג, ואז הם לא ייגעו בו. ליאור, אני רוצה לומר לך, כבדיחה זה נכון, כעובדה זה לא נכון. זה נכון על רוב התוכניות שלך, אדוני. טוב שאני עוזר לך בבדיחות. תאמין לי, אמרו לי, ליאור יבש היום, אתה צריך לעזור לו, אז אני עכשיו מספר בדיחות, אתה מחזיר אותם עליי. גם עסקה, לא רע, אני כמעט מישהו שעושה דרך אגב. להגיד לך מיום. ביבי. אבל... אתה עוזר לשכבות מוחלשות, אני הבנתי את זה. אני הבנתי. על כל פנים, עברו כספים לתשתיות להתנחלויות, זה לא במספרים שאתה מדבר ולא בהיקפים, אבל גם שם גרים אנשים, שמע, גם שם גרים אנשים שמגיע להם לחיות וצריכים לחיות. אתה יכול לאהוב אותם פחות, אתה יכול לאהוב אותם יותר. מה זה שייך למי אני אוהב? למה אתה הופך... מה, אתה מירי רגב ברצינות? אני לא מירי רגב. הכל הופך עליי. לא, אתה לא יכול לבוא, אתה לא יכול... חד משמעי צריך. אתה לא יכול לבוא ולכפור בעובדה שגרים שם אנשים בשליחות של הממשלה, לטעמי גם ציונים וחלוצים, והם צריכים תשתיות, ומקבלים תשתיות. לא בממדים שאתה אומר, ולא יותר מאופקים, ולא יותר מדימונה. אני אומר לך את זה בכל מדינה. המורים, שובתים, עם משכורות, באמת, זה עלוב. זה עלוב. זה 6,500 שקל בחודש למורה בתחיל. הוא יכול להגיע ל-8,000-8,500 אחרי ותק של 9 או 10 שנים. וככה, ככה, כי המתנחלים ישבו באוהל מחוץ לבית ראש הממשלה. אבל זה לא נכון. זה לא נכון. המורים הם אנשים חשובים. התוספת הכי גדולה שקיבלו לאחרונה זה המורים החדשים שאתה מדבר עליהם, והם חשובים לנו. 6,500 הופך להיות כמה? 7,900, 8,000 שקל בחודש? זה מה שצריך להרוויח, מורה. ובזמן הזה, שיא של כל הזמנים של תקציב בני ישיבות, אתה באמת חושב ככה או שזה? קואליציה, זה הסכמים, אין ברירה, אני רק עשה... תקשיב, יש אילוצים קואליציונים, אני לא מתכחש, אבל לבוא עכשיו ולהגיד, ולבוא בטענות לאותו ממשלה שפעם ראשונה הרימה בצורה דרמטית את השכר של המורים החדשים שהם חשובים לנו, הנשירה הגדולה של המורים, ליאור, היא בשנים הראשונות, ולכן אנחנו שם תגברנו אותם בצורה משמעותית. יש עוד בעיה עם המורים הוותיקים, עם השכר היותר גבוה, וזה בסדר, מגיע להם, אין לי שום טענה. אני מניח שגם נגיע לזה וגם את זה נפתור, זה מסע ומתן שמתמשך. לא סוף העולם. המורים הם חשובים לנו. אני חושב שאחד הנכסים החשובים שיש לבן אדם באופן רגיל זה הילדים שלו, והמורים מטפלים בילדים שלו ומחנכים אותם, ואני חושב שזה גם עתיד של מדינה, זה החינוך. אנחנו לוקחים ברצינות את נושא המורים, וזה ייפטר. זה מסע ומתן, זה ייפטר. שאלה אחרונה, אדוני. איזה מה? חנינה לאלאור עזריה?
זה מה שדחוף לך עכשיו, או שאתה מרגיש שאתה יודע, הצטרפת באיחור של 11 דקות לתחרות מי יותר ימני בממשלה? אני עוד פעם אומר לך, פתח את הגוגל ותבדוק. אני חשבתי מהיום הראשון שהחייל הזה צריך לעמוד לדין, לפי כל הפרוטוקולים, לעשות את כל הלחם עם המסרים שהמעשה שהוא עשה הוא לא נכון ולא ערכי ולא מוסרי. אבל אחרי שהוא נענש, צריך לתת לו חנינה. אני האמנתי בזה מהיום הראשון, אפשר לראות את זה, ואני תומך בזה עד היום. אדוני, כיף כמו תמיד. תודה רבה לך על זה שבאת.